יש מצווה של כיבוד אב ואם, ורואים דבר נפלא, שכבד סביך ושימך זה מהחמש הראשונים של עשרת הדיברות. כנראה זה חצי חצי, חצי בין אדם לעמקים וחצי בין אדם לאדם, בין אדם לחברוי, לסיר צריך לסינוף, לסיגניב. אז איך הכניסו כביל סביחו בין אדם לעמקים? אז רואים מזה שיש עניין של כיבוד אב ואם, שזה קשור עם הקדוש ברוך הוא. יודעים שיש שלושה שותפים ביצירת הוולד, אדם, אישה והקדוש ברוך הוא, ועיר אין סוף. אז אם כן, אולי צריכים להחשיב את האבא כמו הליקוט, שרואים שהעובדי כחב מזל של די אנש, די הפלוגו, הם חשבו שהכחב מזל זה הכל, זה הליקה שלהם. למה? בגלל תראה, יש אוכל שצומח על ידי השמש, יש אוכל צומח על ידי הלבנה. אז למה רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא? לעבוד את השמשים גם כן, שמשים של הקדוש ברוך הוא. אבל חילוק הוא ככה, העבדי כחב מזוליס אין להם, הכחב מזוליס אין להם שום בחירה, זה כגרזן ביד החויצב, אין לו בחירה. הוא לא יכול, לא להעיר או להעיר, זה לא ביכולתו להחליט אם הוא רוצה להעיר או לא להעיר. הבן אדם יש לו בחירה חפשית. אז אולי צריכים להחשיב אותו. כן, צריכים להחשיב אותו, אבל יש לו בחירה חפשית. אם הוא רוצה להזדווג, אז יהיה ילד באיזשהו שם. אם לא, אז לא. יש לו בחירה. אז לא, אז לא, לא מכבדים את את האבא בגלל כוח הבחירה. מכבדים את האבא על ידי כוח אין סוף שנסלבש בוי כדי להוליד. בלי כוח אין סוף אין שום לידה. יכול להיות אדם בריא לחלוטין והוא לא יוליד, רחמן הצלן. צריכים כוח אין סוף, שכל זוג יש לו כוח אין סוף. אז צריכים להחדיר את זה פנימה אולי, אני לא יודע. מה הבעיה? אז זה בעיה רציני. אבל בכל זאת, צריכים את הכוח האין סוף. אולי הגויים יש להם גם כן כוח האין סוף? הכוח האין סוף אצל גויים זה דבר נוסף למציאותם. אצלנו זה דבר אחד איתנו, שאנחנו יכולים להוליד. אז בגלל זה בין אדם למלכים. אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא שנתלבש באבא ואמא. אז זה עניין של כביל סביחו ושימחו, זה עניין של בין אדם למלכים.
אז אם תחשוב אולי אני לא, לא, לא צריך לכבד את, את האבא שלי, זה בן אדם למוקים, זה לא בן אדם לי. בן אדם למוקים עם כיפה מחפר, בן אדם מחווה צריכים לבקש מחילה ביום כיפור, אז אם לא אז לא נמחלים. אז השיר הזה בן אדם למוקים, הבן אדם למוקים צריכים את הקדוש ברוך הוא. כוח אין סוף שמוליד, וזהו העניין. אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא לא ישאיר אותנו מחוץ לשולחן אביהם. אנחנו נלך לגאולה האמיתית והשלמה, לסעודה של אביוסון של הבר ויין המשומר. לא נצטרך להישאר חוץ מהשולחן. אז בעזרת השם נזכה לגאולה האמיתית והשלמה ולכבד את אבינו מלכנו, את אביו והאימא.